פרק ט"ז. בשנת 36 למלכות עשה, עלה בעשה מלך ישראל על יהודה, ויבן את הרמה, לבלתי תת יוצא ובא, לעשה מלך יהודה. ויוצא עשה כסף וזהב מאוצרות בית אדוני ובית המלך, וישלח אל בן הדד מלך ארם, היושב בדרמשק לאמור. ברית ביני ובינך, ובין אבי ובין אביך, הנה שלחתי לך כסף וזהב, לך הפר בריתך את בעשה מלך ישראל, ויעלה מעלי. וישמע בן הדד אל המלך עשה, וישלח את שרי החיילים אשר לו אל ערי ישראל, ויקו את עיון ואת דן, ואת אבל מים, ואת כל מסכנות ערי נפתלי. ויהי כשמוע בעשה, ויחדל מבנות את הרמה, וישבט את מלאכתו. ועשה המלך לקח את כל יהודה, ויסעו את אבני הרמה ואת עציה, אשר בנה בעשה, ויבן בהם את גבע ואת המצפה. ובעת ההיא בא חנני הרואה אל עשה מלך יהודה, ויאמר אליו, בהישענך על מלך ארם, ולא נשענת על אדוני אלוהיך, על כן נמלט חיל מלך ארם מידיך. הלא הכושים והלווים היו לחיל לרוב, לרכב ולפרשים להרבה מאוד. ובהישענך על אדוני, נתנם בידיך. כי אדוני עיניו משוטטות בכל הארץ, להתחזק עם לבבם שלם אליו, נשכלת על זאת, כי מעט יש עמך מלחמות. ויכעס עשה אל הרואה, ויתנהו בית המהפכת, כי וזעף עמו על זאת, וירצץ עשה מן העם בעת ההיא. והנה דברי עשה הראשונים והאחרונים, הנם כתובים על ספר המלכים ליהודה וישראל. ויחלה עשה בשנת 39 למלכותו ברגליו, עד למעלה חוליו, וגם בחוליו לא דרש את אדוני, כי ברופאים. וישכב עשה עם אבותיו, וימות בשנת 41 למולכו. ויקברוהו וקברותיו, אשר קרא לו בעיר דוד, וישכבוהו במשכב אשר מילא בסמים וזנים, מרוכחים במרקחת מעשה, וישרפו לו שרפה גדולה עד למאות.